אחד מביא לתוך הוועדה הזו את עצמו ואת מה שהוא מאמין בו. אנחנו אנשי ציבור פוליטי ואנחנו נבחרנו על אג'נדה מסוימת. אסנת הילה מארק, חברת הכנסת לשעבר וכנראה גם לעתיד בעקבות החוק הנורווגי, עתידה לשבת בקרוב בוועדה לבחירת שופטים. ובאשר לשיקולים שינחו אותה שם, כך הסבירה היום. קודם כל אני מחפשת את השקפה שמתאימה לליכוד. אני לא אשאל אותו מה הצבעת, אבל אני כן אשאל אותו דברים אחרים שהם רלוונטיים לבתי משפט. אני רוצה שהאנשים שמגיעים יהיו ראויים. דבריה עוררו גינוי כמעט מיידי מצידה השני של המפה הפוליטית. היא לא רוצה שופטים שמרנים, היא לא רוצה שופטים ליברליים, היא רוצה שופטים ביביסטים. כאלה שיזכו את ביבי בבוא היום. ומרק מיירה להסביר, מה שינחה אותי בבחירת השופטים הוא לא הפתק שהמועמד שם בקלפי, אלא עמות מידה ערכיות ומשפטיות שמתכתבות עם תפיסת עולם ימנית שמרנית. כל ניסיון להוות את הדברים ולשוות להם פוזיציה פוליטית צרה הוא שקר. אלא שגם קריטריון כזה מעורר דאגה בקרב חלק מהמשפטנים. הרעיון שבחירת השופטים היא פוליטית, הוא רעיון מעוות, פוגע פגיעה קשה מאוד ברמת המערכת הזאת. כאן ההבדל הוא בוודאות אידיאולוגי ולא סמנטי. מנסים לשוות לתוך מערכת המשפט והחוק והצדק במדינת ישראל איזשהו כיוון של המפה הפוליטית, ואני חושבת שזה לא נכון. אלא מה? אני חושבת שמתבקש איזשהו שינוי בתוך המערכת. אני מקווה שזה יהיה, אי אפשר לדעת. כי מי ששולט בוועדה זה אבי ניסנקורן. את תחילת השינוי האידיאולוגי הזה מייחסים רבים לשרת המשפטים לשעבר, והיום חברת האופוזיציה, איילת שקד. כשהשרה שקד עשתה את המהלך שלה, היא לא זכתה לגינוי ולהוקעה שהיא הייתה ראויה להם, והתוצאה היא שעכשיו באה מישהי שאמורה להיות חברה בוועדה לבחירת שופטים, והיא הולכת באותו קו, רק במקום לדבר על שמרנים, יעני, במרכאות, היא מדברת על אנשים שקרובים להשקפת עולמה הליכודית. זה מקומם אותי. כל עוד השופט חושב במונחים פרוגרסיביים, סופר אולטרה ליברליים, שלא נאמר שמאל, אז זה בסדר, אז זה לא פוליטי. כששופט חושב בצורה שמרנית, בצורה באמת לאומית, אז זה כבר פוליטי. בליכוד היום כמעט איש לא רצה להתייחס לאמירות של מארק ומסיבה ברורה. אבל בעוד זמן לא ארוך, עשויה מי שתהיה חברת הכנסת לתרגם את האמירות למעשים בוועדה לבחירת שופטים.